אנחנו נמצאים ככה בימים של סגר, אין אפשרות לעשות את השיעור באור יהודה, אז אנחנו פה בזום, רואים אותנו עכשיו, צופים בנו רבים, ובעזרת השם יתברך, ברור העולם יעזור שנחזור בעזרת השם בימים תקינים ונחזור לשלליות בשיעור בצורה רגילה יחד עם כולם, בעזרת השם יתברך. אחד הדברים הקשים ביותר לאדם בחיים שלו זה להיות מחויב. דהיינו לעשות פעולות מחויבות. חייבו אותי, בין אם זה החוק של בני אדם, שקבעו אותו בני האדם בחוקים כאלה ואחרים, על ידי מלכות, על ידי ממשלה, ובין אם זה חוקים שזה חוקי תורה, חוקי האלוקים שנקבעו בתורה, שזה מחייב את האדם ללכת על פי סדר מסוים ולחיות במשמעת, לחיות כמו יהודי, שזה מחייב אותך איך להתלבש, איך, מה מותר לך לשמוע, מה אסור לך לשמוע, שלא שינו שמם, שם שלך נשאר אותו שם, שם יהודי, שלא שינו לשונם, אותו לשון, אותו דיבור, אין סלנגים כאלה ואחרים. גם הלשון וגם המלבוש, שלמות, שלם, ראשי תיבות שם, לשון, מלבוש. זאת אומרת שלהיות יהודי זה מחייב אותך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ממתי? מי יצא את החמה? מי יצא את הנשמה מרחם האימא? עד יצא את הנשמה לעולם שכולו טוב. כל החיים אדם צריך להיות מוקף במצוות, ואין רגע שההלכה לא נוגעת בך ולא מדברת איתך, אפילו קשירת נעליים יש הלכות, אפילו כניסה לבית הכיסא. אין משהו שההלכה פספסה. על כל דבר, איך אמר, אני לא יודע אם כדאי להזכיר את ה... לא יודע אם כדאי להזכיר אותו בכלל, אבל הוא אמר, אני לא אגיד אפילו מי, הוא אמר, אחד מהבגץ, הוא אמר הכל שפיט. אז אם אדם אומר הכל שפיט, אז להבדיל מיליארדי הבדלות, הבורא יתברך ודאי אומר שהכל שפיט. אדם צריך לחיות במסגרת מדויקת. לקום בבוקר, איך שהקמת, לומר מודה אני, יש לך הלכות נטילת ידיים, יש לך הלכות בית הכיסא, יש לך הלכות מה צריך לברך ברכות השחר, ברכות התורה, יש לך את כל התפילה והנחת תפילין וציצית, ותפילת 18, וישתבח שם עולד, וילכו מחיין אל חיין, ואם זה ללכות תלמוד תורה שלאחר התפילה צריך לשבת ללמוד תורה, וללכות הסעודה שאחרי התפילה ואחרי זה ללמוד תורה, וללכות מסע ומתן, גם איך אם אתה עובד, אז יש לך הלכות, איך אתה מתעסק עם בני האדם, מה מותר, מה אסור, לא להיות גנב, לא להיות גזלן, לא לשקר במידה, במשקל ובמסורה. וואו, ההלכה מקיפה אותך מכל פינה, מכל, היא עובקת אותך מכל כיוון, היא לא עוזבת אותך לרגע. כל הזמן אתה צריך להיות מוקף במצוות. ישראל מוקפים במצוות. אם מדברים על יום יום, אז זה יום יום, ויש לך את החגים, וואה, אז אם זה פסח, אז זה עשירי, עניין של החמץ והזהירות מהחמץ. עניין של החמץ וזהירות מהחמץ. ואם זה עשיית המצה, ואם זה כל ההלכות פסח הגדולות והחמורות שיש בהן, כל כך הרבה פרטים. עד שמרן הרב עובדיה אמר, שמרן הרב עובדיה עליו השלום אמר שבן אדם שרוצה ללמוד ללכות פסח, לא ילמד אותם בשנה אחת, אלא יחלק אותם לשניים. שנה אחת ילמד את החצי הזה, שנה הבאה ילמד את החצי השני, מרוב שיש כל כך הרבה הלכות. אז אם אתה מגיע ללכות סוכה, אז ללכות סוכה זה לא רק ללכות הסוכה עצמה, ללכות הסוכה וללכות ארבעת המינים. ואיך בונים את הסוכה, ואחרי זה ייחוד ישיבה בסוכה, שינה בסוכה.
וואו, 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 רבותיי, זה לא נגמר, זה לא מתחיל ולא נגמר, זה פשוט בלי סוף. בקיצור, אתה מתחתן? לקחת אישה, חזק וברוך. איך מקדשים אישה? הלכות קידושים. מי הם העדים הכשרים ומי העדים הפסולים לקידושים? כל מה שמסביב, אוקיי, כבר התחתנת, אחרי החופה, הלכת הביתה, הלו, יש הלכות, יש הלכות נידה. לא עוזבים אותך לרגע. כל הבית שלך, כל הזמן הלכות. הגעת למטבח לבשל, יש הלכות, זה מאוסר, זה לא מאוסר. באת לעשות האוכל, לעשות עוגה, יש לך קמח, אתה צריך לעשות מהקמח, קמח מעיקרו, טוב, זה כבר עושים שמה, צריך לעשות ממנו מעשר. חוץ משעשית מעשר מהקמח, אתה צריך לנפות אותו. אחרי שניפית אותו, עשית חלה, עשית לבצק, הגיע לכילו 560, זה קמח נטו, שמת מים, נהיה עיסה, ראשית הריסותיכם, יש לך מצוות הפרשת חלה. מי שלא מפריש חלה, אוי ואבוי, אסור לאכול את זה, זה בר מינן, זה כמו לאכול טבל. וואי, וואי, ובאת לאכול דברים אחרים, אז בזה יש תולעים. אז יש הלכות תולעים, שולחן ארוך, סימנים שלמים על תולעים. במה יש תולעים, במה אין תולעים, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול, איך בוררים כל דבר. לא, הנה, זה לא נגמר. רוצה לאכול בשר, אז היום באמת אנחנו עצלנים, אז קנית הכל מוכן, אבל בזמנה, אתה מקבל בשר, קנית בשר, אוקיי, יאללה, תקח, תתחיל למלוח אותו. חתיכת עבודה, לוקחים קרשים, פסים כאלה, שמים את הבשר למעלה, שמים מלח, ממתינים, שוטפים עם מים. עבודה! בקיצור, אחים שלי, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. כך בורא עולם אומר למשה רבנו. אנחנו יצאנו ממצרים מעבדות לחירות. מעבדות לחירות או מעבדות לעבדות? מה אתה אומר? יש כאלה בפסח אומרים, ימח שמו פרעו הזה. כמה עבודה עשה לנו. הלו! אתה צריך להיות שמח. מעבדות לחירות או מעבדות לעבדות? הוא כתוב שעניין הוא בן חורין. איזה בן חורין? עשו לך עברת בעלות בדואר. מפרעה לקדוש ברוך הוא, שם היית עבד, עכשיו תהיה עבד של הקדוש ברוך הוא משה, והיה עוד שם משה עבד השם, אז עוד פעם נהיית עבד. אבל עבד מלך, מלך! אבל אם מישהו עבד של מלך, הוא נהיה מלך, מעל מלכי רבנן. התורה מרוממת את האדם, התורה מעלה אותך. התורה, רבותיי, החוקים של התורה זה חוקים שהופכים אותך להיות עם נימוסים וגינוני מלכות. שאתה יכול להיות בעולם הזה עם כל הבעיות ועם כל העניינים ושום דבר לא מטריד אותך. אתה בן אדם הכי שלב עלי אדמה. ראינו שהאור החיים הקדוש אומר, היום ראינו שהאור החיים הקדוש כותב שלא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. אומר, מה זה קוצר רוח? אומר קוצר רוח, אומר האור החיים הקדוש, אין להם סבלנות, הם עצבניים. אומר, למה? והאור החיים לפי שלא היו בני תורה. מה? במצרים לא היו בני תורה. מה קשור עכשיו בני תורה? מה אתה יודע שבמצרים יש לך עכשיו אברכים? מה זה בני תורה? אומר האור החיים הקדוש, לא היו בני תורה, כי מי שבן תורה, התורה מרחבת דעתו של אדם. אבל הם לא היו בני תורה, אז לא היה להם דעת רחבה, אז היה להם קוצר רוח. אתם הבנתם רבותיי, מי שהוא לא בן תורה, מי שלא עובד השם, יש לו קוצר רוח, כל הזמן עצבני. אז אנשים לא שמחים, בן אדם עצבני זה בן אדם שמח. מי הוא השמח? אלה שבבית המדרש. אלה שעוסקים בתורה. אלה שנראים לעיני המתבונן מבחוץ, המסכנים, השחורים, הפינגווינים האלה, שחור לבן, אלה ממש צריך לרחם עליהם, ואנחנו שונאים אותם. ואיך אמר אותו רשע מרושע? רשע מרושע כתב בעיתון הארץ, לא להאמין שיש דברים כאלה. והם אומרים את זה על ציבור אחר, אפילו על לא יודע, על אינדיאנים, כל המדינה הייתה פה כמרקחה, אפילו לא דיברו על זה ברדיו. כתב בעיתון הארץ, כתב, החרדים, כל הבחורי ישיבות נמצאים עכשיו בישיבות. הם כבר שמה. אפשר לסיים את זה מהר, לשים להם תאי גזים בפנים ולגמור אותם. מה אתם אומרים? אמיתי? בארץ ישראל? גרמניה? איפה אני נמצא? אולי מישהו יגלה לי. אז אחר כך שהוא שמע את התגובות, אז הוא יתנצל. מה זה הקשקוש הזה יתנצל? זה מה שהוא חושב וזה מה שהוא מוכר לכולם, ואף אחד לא אכפת לו. זה הכי מזעזע. אותו כתב אמר לפני כמה זמן, צריך לקחת את כל האנשים של החרדים ולעקר אותם. למה הם מתרבים יותר מדי? אותו אחד. זה לא פרעו? זה לא אחד שאומר, בוא נהיה בן הילוד אורת השליחו? ואותה היסטוריה חוזרת. אנחנו כמו קוצים בעיניהם. והיקוצו מפני בני ישראל. קוצים בעיניים שלהם. מה אני מפריע לך? נרקומנים לא מפריעים לו. מגיעים לפה לארץ,
כל מיני אינדיאנים, כל מיני, אני יודע, אריתראים, הולכים בתל אביב, עושים שמות, שוברים לאנשים עצמות, לוקחים פרוטקשנים, עושים חוץ מכבודכם לאנשים בגינה את הצרכים שלהם, גונבים להם מהחבל בגדים, מרביצים, אונסים. זה לא מפריע לאף אחד, להם הם לא מדברים. מי מפריע להם הדתיים האלה שיושבים בתוך הישיבה? מה מפריע לך אותו בחור ישיבה? מתי אנחנו השלבים? כן, אותם אלה שמחפשים אותם כולם. אנחנו השלבים. אנחנו השקטים, אנחנו המושבים. אנחנו אותם אנשים, רבותיי, שיש לנו אורך רוח, לב רחב. כך אומר אור החיים הקדוש. להיות בן תורה, להיות עבד השם, רבותיי, זו מתנה. זה לא עבדות. אנשים חושבים, אני אהיה דתי, אני אהיה מסכן. לא, עכשיו אתה מסכן, אח שלי. אחד אומר, אח שלי, מה, אם אני אחזור בתשובה, אני אשתגע? איך אפשר לשגע משוגע? היום אתה משוגע. אדם בלי תורה אפשר לשגע אותו? מה אפשר לשגע, רבותיי? ניסית הכל, לקחת סמים, לקחת אלכוהול, היית במקומות של מכות רצח. מה כבר יכול לקרות בתורה? ספר לי. כנס לישיבות, זה מה שאתה רואה שם? זה מה שאתה באמת רואה שם בישיבות? זה מה שרואים? ודאי שם. שם רואים אנשים שבונים את עצמם. אתה נכנס לישיבה, אתה רואה מפעל. יש כל מיני מפעלים. יש מפעל לייצור זכוכית, ויש מפעל לייצור, אני יודע מה, טיטניום, ויש מפעל לייצור, ויש מפעל לייצור, ויש מפעל לייצור בני אדם. ישיבה זה מפעל לייצור בני אדם. לייצר בן אדם. כי האדם נולד עיר פרא, והתורה מיישרת לו את הראש. והתורה נותנת לו להכיל את כולם. אני מסוגל להכיל כל בן אדם. טוב ולא טוב. אני ועשיר. חכם או טיפש. לא יודע מה שאתה רוצה. רחוק מהשם, קרוב לשם. אני יכול להכיל את כולם. כי כך לימד אותי הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, להיות דבק במידותיו. והוא יתברך, טוב ומטיב גם לרעים. אז התורה מלמד אותי להיות סבלן. לאן אנשים באים לדבר על שלום בית? לא עם הרב. מה הרב מבין בשלום בית? אתם לא מבינים בנשים. היה לך אהבה פעם בכלל, כבוד? כבוד הרב, היה לך אהבה? לי לא היה אהבה, לי יש. לך זה היה. מישהו מבין בכלל מה זה אהבה בלי תורה? הוא אוהב את עצמו. דייג אוהב דגים, כן, אז למה אוכל אותם? הדג אומר, תעשה טובה, אל תאהב אותי. תעשה טובה, אל תאהב אותי בכלל. זה נקרא אהבה? אנשים אומרים, אני אוהב מנגו. אתה לא אוהב מנגו, אתה אוהב את עצמך, אז אתה אוכל מנגו. אתה אוהב את המנגו? פרע עליך מנגו. איזה חמוד. רוצה לבוא, לקנה לך משהו? לא, אתה לא אוהב מנגו, את הבטן שלך, אז אתה אוהב. אני אוהב אותה, אתה לא אוהב אותה, אתה אוהב אותך, אתה רואה את האהבה שלך בתוכה, אז אתה אומר, אוקיי, בואי. אין לך שום אהבה אליה. אנשים מאהבתים דברים. אהבה תלויה בדבר, אתה בטל דבר בטלה אהבה. קשקושים ואבנים. אם יש אהבה, זה בתורה. יעקב אבינו אהב את רחל. יעקב אבינו אהב את שרה. יצחק אהב את רבקה. יעקב אהב את רחל ואת לאה. אהבת אמת. אהבה בלי קשקושים. אהבה ממבט ראשון. איך זה הגיע ממבט ראשון? אתה יודע מה זה אהבה? אהבה היא נתינה. אהבה, אתם יודעים מה זה? ואהבת לרעך כמוך. אתה יכול להגיד שפגשת מישהו ברחוב? עזוב, לא אישה. בואו נבדוק את זה על הדרך הזאת. פגשת מישהו ברחוב, אתה אומר, איך התאהבתי בו? מה אתה מצד הגאווה? מה אתה? אתה מדרוב? מה זה התאהבת בו? איך אפשר להתאהב בבן אדם? אתה יכול להתאהב בבן אדם מהמעשים שלו, מעצם הנתינה שלך. אתם יודעים, אהבה משורש מילה מיהב. מיהב בארמית זה לתת. אנשים חושבים שכמה שהוא מקבל מהשני הוא אוהב אותו. שקר. אהבה זה בגלל שאתה נותן, אתה אוהב. אם אוהב את הבן שלה הכי הרבה מכולם, כי היא נותנת לו הרבה. היא קמה בשבילו בלילה, היא מאכילה אותו, היא משקה אותו. היא רצה בשבילו, היא לא ישנה בשבילו. כמה שהיא משקיעה ביותר, יותר אוהבת אותו. אז לא לדבר שטויות שמדברים איתנו על אהבה. מי שמבין באמת באהבה זה רק גדולי ישראל. תלמידי החכמים, הם מבינים מה זה אהבה. הם מבינים מה זה להשקיע באישה. הם מבינים מה זה להשקיע בבית, בילדים. הם המבינים. והם היודעים להדריך את האחרים בדרך הזו. בשביל זה תראה שהם יכולים לכוון אנשים בשלום בית. זה החלון הזה, הבטח אותו. הם יכולים לכוון אנשים בשלום בית.
אתם יודעים, כל אחד היה צריך לשאול, מה הרבנים מבינים בשלום בית? מה אתם מבינים? מה אתם מבינים בכלל בנשים? וכולם באים אליהם, זה מאוד מעניין. מה, אתה ראית סרטים טורקיים? סרטים הודים? מה ראית? אתה לא ראית כלום. ראית, אני יודע מה, כל מיני, לא ראה כלום, הוא לא יודע איך זה נראה בכלל, הוא לא יודע איך נראה מה, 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 מה התמונה שם. הוא בחיים שלו לא נפגש בזה. הפוך, מי שראה את זה חי בסרט. כי בסרט מראים לך, והם חיו ואושר ואושר, עד העצם, היום הזה, עד שהעצם נכנסה לי בתוך הגרות. איזה עצם ואיזה יום. בלבולי מוח, שקרים, בשביל זה אנשים גם מתחתנים עם דמיונות. הוא לא יודע לקראת מה הוא הולך בכלל, הוא לא יודע מה זה אישה. הוא יודע מה זה אישה, הוא יודע מה הרצונות שלה, מה הצרכים שלה, הוא יודע מה השיגונות שלה, הוא למד על זה משהו. בתוך התורה מלמדים אותך מה זה אישה, איך היא בנויה. הגמרא אומרת, אישה היא לא סולחת. מהר, איש סולח מהר. למה? אישה עשויה מן העצם, וככה שם אלוקים את הצלע. הצלע זה העצם. עצם, תעשה בחריטה, תנסה למחוק. איש ממה עשו אותו? מהעפר. תעשה בחול ככה, תעשה ככה, בשנייה נמחק. איש מוכל מהר, אישה? בלגן. אתה חושב שהיא מפגרת? לא, היא לא מפגרת, היא ככה היא בנויה. מה אתה רוצה ממנה? אז הוא לא מבין תכונות, אז הוא... אני משתגע ממנה, מה משוגע? אני לא משוגע, אתה משוגע, אתה פשוט לא מבין מי עומד לפניך. אחד יבוא בדחול לבוא בטענה לעז, למה אתה עושה מה? תעשה מו! אני אעשה מו, מה אני פרה? אני עז, אני כאבס, מה אתה משוגע? אחד בא לדאג, למה אתה לא מדבר? טוב, תוציא מילה! מה אתה משוגע? דאג לא מדבר. דג לא משמיע קולות. יש כאלה, דולפינים וכו'. אבל בדרך כלל דג לא משמיע קולות. אין לו קולות. הוא בתוך המים. נגמר. אתה לא יכול לבוא להגיד לפיל למה אתה לא עף. פיל לא עף. אתה לא יכול לבוא להגיד לעורב למה אתה לא שוחה. כי עורב לא שוחה. כמו שיש תכונות בבעלי חיים, יש תכונות בבני אדם. יש תכונה של אישה, יש תכונה של איש. אתם יכולים לראות מילד, מקטנות. מקטנות, תראה מה זה הטבעה של הבורא. איזה פיצוץ השתבח ממך לה, פיצוץ של בריאה, לא להאמין. ילד קטן, מי קטנו? תראו בת, תסתכלו עליה. מה היא לוקחת? בובה. מותק. תראה את הבן, תן לו בובה. הלאה, אבו. ישבור לה את הראש, ישבור לה. תראה אותו מביא חיילים, פס, פו, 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 הרגתי אותך. זה לבת, לא יודע דברים כאלה. מתכונת טבעה ברור עולם ברא אותה. רחמניות, נשים רחמניות הן, נשים אצילות הן, נשים חכמות הן. גמרא, חז"ל מלמד אותך איך התכונה שלה בנויה. אתה רואה את זה מקטנות, איך נראה הילד, איך נראית ילדה. אז אנשים מספרים לי שאנשים, שמי שעוסק בתורה לא מבין באהבה, לא מבין באישה. אם יש מישהו בעולם שמבין מה זו אישה, זה חכמי ישראל. איך בנוי הגוף של האישה? פרופסורים לא יודעים איך בנוי הגוף של האישה, כמו שגמרא, מסכת נידה, מי שילמד שם יראה איך בנויה כל המערכת של האישה, כל הרחם, הכל עד לפרט האחרון, אתה יכול לצאת מהדעת. זה נקרא ככה, וזה נקרא... אני לא אכנס לפרטים עכשיו, רבותיי, אתם צריכים להבין. אנשים מטורפים, לא מבינים מה זה תורה, יש לנו תורה ענקית. כללו של דבר, שצריכים לנו לדעת שכשהגענו להר סיני, הגענו לתכלית שלנו. בהוציאך את העם ממצרים, אין התכלית היא רק יציאה ממצרים. יש שלב הבא. תעבדו את האלוהים על ההר הזה. מה זה תעבדו את האלוהים? על ההר הזה, על ההר עובדים. תעבדו את האלוקים, מה זה על ההר הזה? על ההר הזה ינתנו הציוויים שאתה צריך לקיים. אבל ידידי, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. תדע לך, מי יעלה בהר השם? תדע לך שעבודת השם זה צעדים של הר. ומי יקום במקום קודשו? תדע לך, פה אתה הולך להתעלות בן אדם, מעל הקרקע. אנשים בעולם הזה, אתה תראה אותם ואתה תצחק. החזון איש אומר, מי שאיש גדול בתורה, מי שיש לו דעת, הוא רואה אנשים מתווכחים על ממון, מתווכחים על חניות, מתווכחים על זה, הוא אומר בליבו, הוא צוחק, הוא בז להם. הוא אומר, זה כמו בן אדם גדול שרואה שני ילדים רבים על ארמון שעשו בחול. הוא אומר, זה בדיוק אותה הגדרה. כאילו, למה אתם מתעסקים? יש ארמון, ואתה שברת לי את הארמון. ואיפה עכשיו כל המלך והמלכה ילכו, איפה הם ישנו הלילה? איזה מלך, איזה מלכה, איזה לילה, איזה ארמון, חול, אין פה כלום. אתה משוגע, אבל זה ילד. בשביל הילד זה כל עולמו. יש אנשים גדולים עם ילדים בשכל. אבל מי שלומד תורה רבותה הוא מתעלה מעל החומר. הוא נהיה משהו אחר, והפכת לאיש אחר, אתה לא כמו כולם. זה אחד הבעיות שאנשים מסרבים להבין.
הם חושבים שבני תורה זה משוגעים, אתה צודק בראייה שלך, כי בתפיסה שלך לא יכול להיות שהם יכולים להתנהג איך שהם מתנהגים, כי אתה לא מבין איך זה. דברים שרואים מכאן לא רואים משם. אך שנייה, שלא תטעם, טעמו ראו כי טוב השם, שאתה לא תטעם, מה זה תורה? תשאל את כל בעלי התשובה. עד שהוא לא טועם, עד שהוא לא טעם, עד שהוא לא הרגיש, עד שהוא לא חש, עד שהוא לא ישב ולמד דף גמרא. איך אמר לי היום מישהו, נסע איתי באוטו, אחד מהבחורים בישיבה. הוא אומר לי, הרב, אהבתי את זה, אהבתי, ממש אהבתי, הוא אומר לי, הרב, איך שמחתי, אמרו לי, לומדים מסכת שבת, שמחתי. למה? אני רגיל מהדרשות, מסכת שבת, מראה מסכת שבת, מלא, מלא סיפורים, הייתי בטוח שזה גמרא, הכל סיפורים. פתאום יוצא לי המוח, איזה מעל, איזה דינים, אני לא מבין כלום. יש אנשים חושבים שגמרא זה סיפורים, אתה מבין? הרב, מה, אני בא לעשות הרצאות, הרב אמר, מסכת זה, מסכת זה, מסכת זה. בטח גמרא אתה פותח, ויש לך סיפורים פה. הלו, גמרא זה לשבור את הגולגולת. אמר לי, יש לי, גמרא זה לשבור את הגולגולת. זה לשבת ולדון ולהבין את הפשט, ולהבין את הרשי, תבין את התוספות. רגע, מקשה הרצבה, מקשה הרשבה. רגע, יש פה מהלך לא ברור. יש פה קושייה על כל הפשט, יש פה רמב״ם, יש פה ריף. וואי וואי, כשאתה מגיע לשולחן ערוך, המוח שלך עף. מה? אח שלי, זה לא חוכמה של בני אדם, זה חוכמת אלוקים. זה לא אין לה לא התחלה ולא סוף, ארוכה מן ים ורחבה מארץ מידה. אתה יודע מה זה תורה? אין לה לא התחלה ולא סוף. כל הספרים שאתה רואה זה אפילו לא ההתחלה של התורה, זה אפילו לא קוץ. יש לנו מושג. אנחנו יכולים לתפוס בשכל, אמרתי לכם פעם, אני במציאות הזו שאני מדבר עכשיו, אני חייב להזכיר את זה עוד פעם. בשביל לקבל פרופורציות. לפעמים הכי מרגיז אותי בעולם זה לשמוע אנשים. נו, מה איתך? מה שלומך, ברוך השם? אז מה, אתם לומדים בישיבה? לומדים? נו, מה איתך? למה אתה לא לומד? אתה עמד גם? לא, אני לא לומד, למה? אני יודע כל התורה כולה. שתבח שמול העד, שקבל ברכה. הוא יודע כל התורה כולה. הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע אפילו מה כתוב במזוזה. הוא חושב שכתוב במזוזה תפילת הדרך. הוא לא יודע כלום. הוא אומר לעצמו שהוא יודע כל התורה. מי יכול להגיד על עצמו שהוא יודע כל התורה כולה? רבותיי, יש לנו מושג מי זה היה הגאון מווילנה. אין לנו מושג. הגאון מווילנה היה יודע את כל התורה כולה בעל פה. אתם יודעים מה זה כל התורה בעל פה? זה אומר שהוא ידע את כל התורה. זאת אומרת, הוא ידע את כל התורה, זה כל החומש בעל פה, כל הגמרות בעל פה, כל השולחן ערוך, כל הזוהר, כל ספרי הקבלה, כל הכל בעל פה, מילה במילה. עד כדי כך, שהוא ידע את כל התורה בעל פה, כשהוא הזדקן, אז לא היה לו עניין לפתוח ספרים, אז תראו איך הוא היה לומד. היה פותח את החומש ואומר, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. היה עכשיו אומר על הפסוק הזה, את כל הגמרות, את כל הזוהר, את כל, הכל, הכל, הכל מה שיש בתורה, ממשיך לפסוק הבא. אומר על זה את כל הזוהר, את כל, כך הוא היה לומד את כל התורה כולה, מתחיל את החומש מההתחלה, עד הסוף גומר את התורה. זה היה גם מבינה. היה תלמידו, רבי, תלמידו של הגאון מווילנה היה, קראו לו רבי, זה שכתב את נפש החיים. מי זה היה? רבי חיים מוולוז'ין. מי היה אח של רבי חיים מוולוז'ין עליו השלום? רבי זלמן. היה בן 21. 21 שנה. רבי ישראל משקלוב, בעל ספר תקלין חדיתין, כותב, עתה לידי ינוקה קדישה, הגיע אליי תינוק קדוש. והוא בן אח שנים. כמה זה אח? 21. והוא יודע כל התורה בעל פה. שס בבלי, ירושלמי, ספרה, ספרי, זוהר הקדוש, השולחן ערוך, הכל בעל פה, בעל פה, לא להאמין. אומר, אם לא הייתי רואה, לא הייתי מאמין. בן 21. שאלו את רבי זלמן, שאלו את רבי חיים מוולוז'ין, על אח שלו, על רבי זלמן, הרי אחיך יודע את כל התורה בעל פה. וגם רבי גאון מווילנה יודע את התורה כולה בעל פה. מה ההבדל ביניהם? דרך אגב, פעם הגאון מווילנה יושב בחדר, רבי זלמן היה לומד תורה בן 21, שידע את כל התורה בעל פה, הוא היה לומד תורה ככה, לומד, הוא לא הולך לישון, רק אם הראש לא היה נופל, הוא היה נרדם. אין דבר כזה ללכת לישון. הוא לומד! כל עוד הוא יכול ללמוד, הוא לומד. הראש נופל, נופל, מה לעשות? אז יום אחד רבי זלמן יושב בחדר עם הגאון מווילנה, היד של הגאון מווילנה הייתה על השולחן, ורבי זלמן הראש לא נפל על הראש של היד של הגאון מווילנה. כך סיפר מרן הרב עובדיה עליו שלום. נכנס מישהו לחדר, והראש של רבי זלמן על היד של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה אומר לו, אל
תעשה רעש. עכשיו כל התורה כולה מונחת על היד שלי. כך הוא אומר עליו. שמעתם? הגר"א זה לא אחד שמחלק קומפלימנטים סתם. אז שאלו את רבי חיים מוולוז'ין, כבוד הרב, מה ההבדל בין אחיך לבין הגאון מווילנה? זה יודע כל התורה בעל פה, זה אמר, אני אגיד לכם מה ההבדל. אח שלי יודע כל התורה כולה בעל פה בישר, רק ישר, והגאון מווילנה יודע ישר והפוך בעל פה. אתם יודעים מה זה הפוך? הפוך זאת אומרת להתחיל מסוף התורה לעיני כל ישראל, ולחזור אחורה ברוורס עד בראשית. מי לא יודע להגיד פה אשר יושב ביתך בעל פה? כולם יודעים, נכון? אוקיי, בואו נתחיל רגע להגיד אשר מהסוף להתחלה. רגע, רגע, כבוד הרב, שנייה. איפה זה? מה זה היה מילה האחרונה? הללויה. מה לפני זה? עד עולם! עולם! מה לפני זה? אתה ועד! אח שלי, מעתה ועד עולם אתה תגמור את אשר יושב ביתך, אני אומר לך. שמעתם? אז זה קשה מאוד. אז שאלו איך הגאון מבין לידע? איך הוא ידע? אומרים, מכיוון שהיה לו זיכרון צילומי. קח עכשיו את אשר יושב ביתך ותקרא אותו מבפנים. הפוך, אתה יכול? שנייה. למה? זה מול העיניי. הגאון מבין ראה את התורה פה. עכשיו, שאלו את רבי זלמן, תקשיבו טוב. אם הרב שלך, הגאון מבין, היה בתקופת הרמב״ם, מה היה נחשב? אתם רוצים לקבל פרופורציות, מי זה הרבנים שלנו, מי זה גדולי התורה? אמר, אפשר שהיה נחשב לתלמיד חכם. אולי. אפשר. רמב״ם, נעלה למעלה. נעלה תקופת הגאונים. נעלה תקופת הסבוראים, אמוראים, תנאים. זה הרי, רבותיי, זה לאבד, לאבד. לאבד, לאבד את הראש. בוא נעלה למעלה, אחרי לפני תקופת התנאים, נעלה לתקופות לפני של הנביאים. חגי, זכריה, מלאכי, נעלה עוד למעלה, לתקופתו של דוד המלך, שמואל הנביא. אני עוד לא הגעתי למשה רבנו, חכו שנייה. שמואל הרמתי ודוד המלך, כתוב, הגמרא אומרת, שנפגשו דוד המלך ושמואל הרמתי בנויות ברמה. אומרת הגמרא, מה זה? ישבו בנויות ברמה. נויות זה מקום אחר, רמה זה מקום אחר. איך אפשר בכלל לדבר על שני המקומות? אומרת הגמרא, לא. אומרת הגמרא, בנויות ברמה שעסקו בנויו של עולם. היו ברמה ועסקו בנויות בנויו של עולם. דוד המלך יושב עם שאול, עם שמואל, והם למדו לילה שלם תורה חברותה. עכשיו תקשיבו טוב. למדו לילה שלם חברותה, אומרת הגמרא, מה הם הספיקו ללמוד בלילה שלם? תשמעו מה הגמרא אומרת. הם הספיקו ללמוד בלילה אחד מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש במאה שנה. תלמיד ותיק מאה שנה ילמד מה שמדעו בלילה אחד. מי זה תלמיד ותיק? אומר רש"י, תלמיד ותיק כגון רבי שמעון בר יוחאי וחבריו. תעצרו שנייה ותנשמו עמוק. זאת אומרת, מה שלמד שמואל הנביא עם דוד בלילה, רבי שמעון בר יוחאי במאה שנה לומד. אוי וואי, בוא נע, תגידי הרב. תעלה למעלה, תגיע לדור דעה של משה רבנו, תגיע לארון הכהן משה רבנו 70 זקנים. לאן אתה מגיע? לא, אני חושב שפה זה כבר המוח מתפוצץ לאלף אלף אלפי רסיסים. אז אתם מבינים על הגודל של התורה שלנו, ואנשים באים ואומרים, מה אתה יודע מהחיים שלך? מה אנחנו, מה חיינו, מה אנחנו יודעים בכלל? תבינו על איזה עומק ועל איזה רוחב, על איזה גודל מדובר. אז רבותיי, צריכים לחיות, לחיות, כי הם חיינו ואורך ימינו, והם נהגי יומם ולילה. אני אמור ללמוד תורה, אני אמור לקיים מצוות, אני אמור לתקן מידות, אני אמור להיות שלם. אני אמור להשלים את עצמי, להגיע לשלמות, רק על ידי תורה. שום דבר אחר לא יכול להשלים את האדם. למה אני מדבר את כל מה שאמרתי? כל זה מה שאמרתי זה רק מעין הקדמה למה שאני רוצה לומר. רבותיי, בפרשה הזאת, פרשת וירא, מתחילים המכות בארץ מצרים. למען ריבות מופתי בארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא נותן דם, צפרדע, עקינים, מרוב, דבר, שכין, ברד, הרבה חושך, מכת בכורות. מכל מכה אפשר ללמוד הרבה. אבל יש כאן רבותיי מכה אחת שקוראים לה מכת צפרדע. צפרדע, רבותיי, זה מכה שמלמד אותנו הרבה. אתם יודעים מה היא מלמדת אותנו? הצפרדעים, רבותיי, הקדוש ברוך הוא, אמר שאיפה הם יהיו? בך ובעמך ובשערותיך. משערותיך זה בבצק. אתה עושה בצק, אתה רואה בפני צפרדעים. ובך, מה זה ובך?
בבטן יש מים, בתוך הבטן יהיה צפרדעים. פרעה מדבר, אומר, אתה שומע? יוצא לו צפרדע על הגרון, מדברת איתו. אי אפשר לדבר. החרטומים מדברים. הוא מדבר, יוצא לו קרקורים, בתוך הבטן. הולך לישון, קרקרים לו בבטן. אתם שומעים מה שזה? המדרש אומר, קירות של שיש מתפוצצים, קופצים צפרדעים בתוך הבית. אין שקט, אתה הולך, אתה דורך על צפרדעים, אתה שוכב על צפרדעים. הכל צפרדעים, בתוך התנורים ובכל מקום. רבותיי, תקשיבו טוב, הגמרא אומרת במסכת סנהדרין. נבוכדנצר הרשע עשה פסל, הוא עשה אנדרטה בצורה שלו. צורה של נבוכדנצר, פסל גדול. ומה עשו שם? הרשעים האלה לקחו את הציץ של הכהן הגדול שכתוב שם שם המפורש, ושמו זה מתחת ללשון של הפסל הזה. הפסל גבוה מאוד. והפסל הזה היה מדבר. בגלל השם המפורש ששמו אותו תחת לשון היה מדבר. והיה אומר, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ככה היה אומר הפסל. וכולם היו חייבים להשתחוות לו. והיה מנגינה מנגנת, ואז כולם חייבים לעצור, לעמוד ולהשתחוות. מי היה אצל נבוכדנצר, אתם זוכרים? דניאל, חנניה, מישאל ועזריה אצל נבוכדנצר. שדרך, משך ועבד נגו, כך הוא קרא להם. רבותיי, דניאל, חנניה, מישאל ועזריה באים, לא יודעים מה לעשות, חייבים משתחוות לצל, למי שמשתחווה לצל, הם זורקים אותו לאש? זורקים אותו לאש, מה נעשה? מה עושים? מה, נזרק לאש? או להשתחוות? הלכו ליהושע הכהן הגדול, ושאלו אותו, תגיד, יהושע הכהן הגדול, האם נלך ונזרוק את עצמנו לאש, השם יעשה לנו נס כמו שעשה לך? איזה נס היה לישוע הכהן הגדול, אתם יודעים? יהושע הכהן גדול, היה לו נס גדול. אוי, איזה נס היה לו. מה היה איתו? היו שני רשעים. שני רשעים גדולים, שהם היו נביאי שקר. אחד קראו לו, איך היה השמות שלהם? צדקיה בן מעשיהו, והשני, וקיצור, שתי רשעים היו נביאי שקר. מה עשו? לא מצאו מי להתעסק רק עם נבוכדנצר. לאן הם הלכו? הלכו לבת של נבוכדנצר, שהייתה יפה, ואמרו, הנביא הראשון, נביא. הנביא הראשון, נביא השקר הראשון, אומר לו, כה אמר השם, השם אמר לי, שתלכי ותתחתאי עם החבר שלי, ההוא. אחר כך, השני אומר לה, כה אמר השם, שתלכי להוא. ככה הם סידרו אחד השני, להגיד לה, השם אמר, תבוא אליי. אז שלחנו אליו, שלחנו אליו. היא אמרה להם, אין בעיה. אני עושה מה שאתם אומרים, אבל אני שואל את אבא שלי. אתם יודעים מה זה לשאול את נבוכדנצר שאלה כזאת? נבוכדנצר זה אחד שישר מתגן. אין אצלו יותר מדי, הוא ישר מתגן. אבא, כן. אמרו לי הנביאים ככה. מה? אני יודע שהשם שלהם שונא זימה. איך זה? תביאו אותם לפה. אוי, וואי. הם מגיעים. הם מגיעים אליו. הוא שואל אותו, תגיד לי, מה אתה אומר? אמר, ככה שם אמר לי. ואתה ככה שם אמר לי. חכו פה. הלך שאל את יהושע הכהן הגדול, יכול להיות? איזה שטויות אלה, השם יגיד לי, יהודי להיות עם גויה ועבירה. פעם אמר להם, איך אתם אומרים דבר כזה? שאלתי יהושע הכהן הגדול. שאלת אותו, הוא נביא, מה אנחנו נביאים? לא, השם לא אמר, לנו אמר. אמר להם, טוב. סליחה, שאלתי את חנניה, מישאל ועזריה, אמרו לי, אין דבר כזה. אמרו לו, טוב. להם לא אמר, לנו אמר. אמר להם, יש לי בדיקה קטנה. אותם בדקתי, נבדוק גם אתכם. אותם זרקתי לכבשן האש, אתכם לא זרקתי. נזרוק אתכם לכבשן האש, אם תצאו, אני אתן לכם את הבת שלי. ואם לא תצאו, אז לא תצאו. אז תשחו, לעומק. טוב? אלה שמעו את זה, נתפס להם בגולגולת, אמרו, מה עשינו? זה הלך עלינו, זה... מבחינת צריך שדבר יותר מדי. אמרו לו, תשמע, זה לא פייר. אמרו לו, למה? אמרו, תשמע, חנניה, מישאל ועזריה, הם היו שלושה, היה להם כוח, אנחנו שניים. אמרו, טוב. אתם שלושה, הם שתיים, שתיים, תיקחו לכם עוד אחד. את מי אתם רוצים? אמרו לו, יהושע הכהן הגדול. הרשעים האלה אמרו, אנחנו רשעים, שהם רשעים, אם הצדיק הזה, אז זכותו יגן עליהם. בא לי יהושע, אומר לו, כניס אתם לאש. מה אתם רוצים ממני, מה אני... כניס אתם לאש, מה זה מקווה? כניס אתם לאש. אני לא רוצה כניס אתם לאש.
הרי אין ברירה, הם רוצים אותך, תתכנס. מסכן, לקח אותו, זרק אותו ביחד איתם לכבשן האש. זרק אותם לכבשן האש. הם נהיו קבב. יהושע כהן גדול, יוצא החוצה, ניצל. אבל נבוכדנצר בא, מריח לו את הבגדים. אומר לו, אתה לא מוצא חן בעיניי. מה לא מוצא חן בעיניי? חצאתי מאש, מה? אומר לו, יש לך ריח של אש. חנניה ושלווה, זה ריח שנזרקו לאש, היה להם ריח של גן עדן. למה יש לך ריח של אש? אמר לו, אדוני המלך, הם היו שלושה צדיקים, אני הייתי עם שתי רשעים, תגיד תודה שיצאתי חי בכלל. אמר לו, זה, מה לזה דומה? הוא אומר, זה דומה לשני עצים רטובים, לעץ אחד יבש, ושניים, לשתי עצים יבשים ואחד רטוב. אפילו שהוא רטוב הוא יישרף בגלל שהשניים יבשים. הוא אומר, אתה שם אותי פה איתם. תגיד תודה שיצאתי בכלל. בקיצור, הם מגיעים לשוע הכהן הגדול ואומרים לו, תגיד, השם יעשה לנו נס? להם, לא יודע, נראה, נס, נבדוק. עשה עליית נשמה, שאל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני עושה להם נס? אבל אל תגלה להם שאני עושה להם נס. כי אם תגלה להם שאני עושה להם נס, אז הם ימסרו נפש, יקפצו לאש, רק בגלל שאני עושה להם נס. צריכים למסור נפש, מה זה יש? תגיד להם שאני לא עושה להם נס. תגיד להם, אין נס, נגמר החלב. אין נס. נגמרו הניסים, יש רק קפה שחור. טוב, יורד יהושע, אומר להם, חבר'ה, אין נס, נסער נסתי. אין כלום. אין נס. נגמרו הניסים. אתם רוצים תקפצו לאש, אתם רוצים להם תקפצו. בוא נא להישרף עכשיו באש, זה לא כזה נעים. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? נשאו חנניה, מישאל ועזריה, קל וחומר בעצמם ואמרו. מה הם אמרו? הם אמרו, בוא נלמד קל וחומר מהצפרדעים. ומה הצפרדעים הללו שאין בהם דעת? ואין להם לא עונש ולא שכר. ובכל זאת השם ציווה שיש צפרדעים שצריכים להיות ביור. ויש כאלה שצריכים להיות איפה? בחדר משכבך. אתה יודע, ספרדע הבא שוכב את המזמרות פרדייס. סילי פרספרופדי. איזה אחלה בקה. איזה דברים כאלה. צימרים בחינם. ויש צפרדע שצריכה להיכנס לאש. השם לא אמר למי. כל צפרדע יכולה לבחור לעצמה. רבותיי, היו צפרדעים חיל האש שבחרו לעצמם להיכנס דווקא לאש. למה לא הלכתם למיטה של צפרעו? מה תכנס לאש? אמרו, אנחנו רוצים לקדש שם שמיים ביותר. ואומרים חז"ל שדווקא אותם צפרדעים שנכנסו לאש הם הצפרדעים היחידים שנשארו חיים. כולם מתו. רבותיי, חנניה, מישאל ועזריה לקחו קל וחומר מצפרדעים ואמרו, אנחנו קופצים לאש וקפצו והשם עשה להם נס. שמעתם? אז הם עשו נפש. יש לנו איזה קו מחשבה מסוים. שאנחנו שומעים אנשים שמסרו את עצמם על קדושת השם וקפצו לאש, אז יש לנו קו של מחשבה מסוים שוואלה, אין יותר גדול מלמות על קידוש השם, נכון? אין יותר גדול מלמות על קידוש השם. מה זה? הבן אדם נשרף למען הבורא יתברך, אין יותר מזה. איי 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 רבותיי, אבל אני רוצה לומר לכם שהרבה יותר קשה והרבה יותר חשוב לא למות על קידוש השם, אלא לחיות על קידוש השם. דוד המלך אומר בתהילים, לא אמות כי אחיה ואספר מעשה יה. אני לא רוצה למות על קידוש השם, אני רוצה לחיות על קידוש השם. רבותיי, מי שמת על קידוש השם, פה אותה גמרא, הגמרא אומרת, במסכת סנהדרין שם, באותו נקודה שהיא מדברת על זה, אומרת הגמרא, תקשיבו למילים הבאות, פחד אימים. אלמלא נגדו. לחנניה, מישאל ועזריה, אבו פלחי לצלמה. מה? לא הבנתי, עוד פעם. אלמלא נגדו לחנניה, מישאל ועזריה, אבו פלחי לצלמה. אם היו נגדה, מכים את חנניה, מישאל ועזריה, מכות ומענים אותם יום יום, בסוף הם היו נשברים ומי שתחבים לצלם. מה? איך זה יכול להיות? אומרים המפרשים, כי לעמוד, אדם יכול לעמוד, הרי הם קפצו לכבשן האש, אדם יכול לעמוד במסירות נפש אחת, וזהו, הוא מת. אבל לעמוד בעינויים יומיומיים, קשה מאוד. רבותיי, ואני שואל אתכם עכשיו, אדם שמת על קידוש השם, אז אוקיי, פעם אחת הוא מצא נפשו על קידוש השם, הוא מת. הוא יותר לא צריך לקום בבוקר להילחם, היצר רע שלו, להתפלל או לא להתפלל.
אם לקום עכשיו או לקום אחר כך, הוא לא צריך להכין מהצרה שלו אם לאכול את הדבר הזה, זה כשר או לא כשר, הוא לא צריך להכין מהעיניים שלו, כן להסתכל, לא להסתכל, עם האוזניים, כן לשמוע, לא לשמוע, עם הפה, כן לדבר, נגמר. אתם יודעים מה זה, כמה זה קשה לחיות על קידוש השם יום יום, עבודה מתישה, עוד ניסיון, ועוד קושי, ועוד ניסיון באמונה, ועוד ניסיון בעיניים, ועוד ניסיון במחשבה, ועוד ניסיון בכעס, בקנאה, בתאווה, בכבוד, במה לא? אבותיי, תדעו לכם, לחיות על קידוש השם זה הרבה יותר קשה, כי למלא נגדו לחנה משל ועזרה, זה נגדו, כל יום לעמוד בקשיים, כל יום בניסיונות. מי שחי על קידוש השם, רבותיי, זה מעלה אין כמוה בעולם. כל אחד היום בדור הזה, רבותיי, תדעו לכם, חי על קידוש השם. איזה דור קשה. ניסיונות כאלה לא היו מעולם, תדעו לכם. היום כל בחור ששומר על עצמו טיפה, טיפה, כל טיפה שהוא שומר, אתם לא מבינים כמה זה חשוב בשמיים. מפארים אותו ומרוממים אותו כמו תנה. איזה ניסיונות, הכל פרוץ, בשנייה אתה יכול להגיע לכל דבר. והאדם הזה מנועל את עצמו וסוגר, לא, מה פתאום, זה אסור, מה אסור, מי יתפוס אותך? רואים אותי. יש עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתב, יש ליראת שמיים, ליראה את השם אלוקיך, לאהבה את השם אלוקיך. זה נקרא, רבותיי, לא אמות כי יחיה ואספר מעשה, יאה. כל אחד מאיתנו צריך לרצות לחיות על קידוש השם. אתם יודעים, הגמרא מספרת במסכת זבחים. הגמרא מספרת שכשעם ישראל יצאו למדבר, היו נוסעים איתם שני ארונות. עוד מעט אנחנו נגיע בזו של פרשת בשלח, כתוב, הים ראה וינוס. מה ראה ונס? נס מפני נס. מה זה נס מפני נס? הים ראה וינוס. נס מפני מישהו שהוא נס. מי זה נס? אצל יוסף כתוב, ויעזוב בגדו ויעזב, וינוס ויצא החוצה. הוא נס, גם היה נס, נס מפניו. אז ארונו של יוסף. אבותיי, כשהיו הולכים ישראל במדבר, אומרת הגמרא, היו רואים, היו סוחבים איתם שני ארונות. ארון אחד של יוסף, ארון של מת, וארון שני זה היה ארון של לוחות. ושברי לוחות מונחים בארון. היו עוברים ושבים שואלים אותם, תגידו, מה אתם, השתגעתם אתם? מה זה פה, הלוויה או הכנסת ספר תורה? מתי ראיתם שלוקחים ספר תורה ומיטה של מת ביחד? מה אתם עושים פה? מה, יש פה מקוננות עם חלילים ועם כינורות, או שיש פה תזמורת? אמרו להם, חבר'ה, הכל בסדר. מה שאתם רואים פה, יש לכם טעות אופטית, זה לא שתי ארונות, אחד של מת, אחד של ספר תורה. שתי ארונות עם ספרי תורה. מה? אמרו להם, קיים זה מה שכתוב בזה. מה פירוש? רבותיי, מה פירוש הגמרא הזאת? מה זה קיים זה מה שכתוב בזה? בסדר, הוא קיים לא קשור בזה, מה זה? רצו להגיד להם, חבר'ה, תדעו לכם. יוסף הצדיק, זה ספר תורה. הגמרא אומרת, הנה בבלי טיפשי. הבבלים הם טיפשים. למה? דאבו קמו מקמי ספר תורה, ולא קמו מקמי צורבא מרבנן. שהם רואים תלמיד חכם, הם לא עומדים. שרואים ספר תורה, הם עומדים. טיפשים, זה ספר תורה חי. זה ספר תורה מהלך. זה ספר תורה שמישהו כתב אותו. ודאי שזה ספרו של הבורא. אבל אדם ישב וכתב, כמה השקיע בו. אתה יודע, את הבן אדם הזה שאתה רואה פה הולך עכשיו, בן תורה, כמה שנים הוא כבר עובד על עצמו. זה לא ספר תורה שכתבו אותו שנה, וואו, שנה כתבו ספר תורה. שכאלה הם כותבים גם בחצי שנה. יושבים, מרביצים. חצי שנה השקיעו. בואי נה, זה בן 40, 40 שנה הוא משקיע על עצמו. זה בן 60. מרן הרב עובדיה, זה ספר תורה בן 93 שנה, הוא רק כותב על הלב שלו, על ליבה מכתובנה. הוא נלחם, והוא עם קשיים, ועם אנשים שמציקים לו, ועם תאוות, ועם רצונות, ועם מה לא? אבותיי, זה ספר תורה חי. זה ספר תורה חי. איי, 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 לא אמות כי יחיה ואספר מעשה, יא. כשאני לומד תורה, אני הופך את הספר תורה, עובר מפה לתוך תוכי. זה נהיה חלק ממני. זה נקרא, זה נהיה מציאות שלי. ספר תורה לא אמור להיות מונח בארון. המשכן לא אמור להישאר במשכן. המשכן אמור להיות ושכנתי בתוכם. הספר תורה צריך לשכון בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. איך זה? זה לא על ידי מיטה. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. רבותיי, ולא שחי בהם ולא שימות בהם. התורה לא רוצה מתים, התורה רוצה חיים. מי הם האנשים החיים? זה אותם אנשים שעוסקים בתורה. והם כל יום ויום נלחמים מלחמתה של תורה. והם לא מבטרים לעצמם.
הם לא מבטרים לעצמם, מלחמה היא קשת ויומיומית, ואתה ישן לו ואיר לך, ויצר הרע מנסה לכבוש אותם, ולהפיל אותם, והוא לא יושב בשקט, אבל הם לא עוזבים, הם לא מרפים, הם לא נכנעים, הם ממשיכים להילחם עד טיפת אדמה האחרונה. ולכן, אחים יקרים, יש לנו הרבה מה ללמוד מבעלי החיים, אפילו מהצפרדע ואפילו מהיתוש. מכל בעל חיים יש מה ללמוד. מכל בעל חיים יש מה ללמוד. אין בעל חיים בעולם שאין מה ללמוד ממנו. חז"ל אומרים על הפסוק מלפנו מבהמות הארץ ומעוף השמיים יחכמנו, אומרים חז"ל שאם לא הייתה ניתנת תורה היינו לומדים, היינו יכולים ללמוד גזל מנמלה, איך לא לגנוב, צניעות מחתול, דרך ארץ מתרנגול, ועריות מיונה. ומכל בעל חיים אפשר ללמוד משהו. שמטביע בבעלי חיים תכונות שיכולות ללמד אותנו. אז אם אני רואה בעל חיים שהוא לא מצווה על כלום, והוא מוכן ללכת למסור נפש למען השם, ואותי מי מאיתנו יכול להגיד לעצמו, בואי נה, אני לא אמסור נפש למען אבא שבשמיים. ודעו לכם רבותיי, היום מסירות נפש, כל עצימת עיניים ברחוב היא מסירות נפש. כל עצימת עיניים, כל סתימת אוזן מלשמוע דברים לא טובים, היא מסירות נפש. מה שפעם היה צריך לקנות בדמים מרובים, רבותיי, היום הכל בזול. הכל בזול. בגלל שהכל קשה, אז הכל נהיה בעל ערך גדול. אז אנחנו נמצאים בתקופה קשה מאוד. היום אומר החפץ חיים, מה קורה בשמיים? יש מחסור, אין מלא אנשים שעובדים את השם. יש הרבה פחות, יש קצת דתיים, יחסית לכמות שיש בארץ. אז בשמיים זה כמו רעב. כל תפילה, תביא, רק תביא, רק תביא, כל מצווה, לא בודקים יותר מדי. כך אומר החפץ חיים, רבותיי, זה מילים שלו. לא, שלא אחד לאחד יגיד עכשיו, הרב אמר בשיעור שהיום לוקחים הכל, יאללה, אני לא מכוון בתפילה. לא, זה לא, זה לא מה שאנחנו אומרים. אנחנו רואים שאתה תשתדל להיות הכי טוב. אבל תדע לך, ידידי, שבשמיים הכל נחשב היום. הדור שלנו, רבותיי, הכל שווה. נכון שיש קשיים, אבל דע לך, בשמיים אתה תראה שהקשיים האלה הם אלה שבנו אותך. הם אלה שגרמו לך לכל השכר, כי לפעום צער האגרה, כל השכר נמדד לפי הצער והקוש. לא עמוד כי יחיה ואספר מעשיה. אחים יקרים, יסור יסירני, יהיה ולמוות לא נתנני. ובסוף, בסוף, מה יהיה? אחרי יסור יסירני, יהיה ולמוות, בסוף, עולם הבא פתחו לי שערי צדק, אבובה מודיעה. זה השער לאדוני צדקים יבואו בו. מי לא רוצה להגיע לרגעים הגדולים של להיפגש עין ועין? עם הבורא יתברך, עם האבא הגדול, לבוא. נכון, בהתחלה זה היה בגדר מה שכתוב בתהילים. הלוך ילך ובכה, נושא משר חזר. הולך ובוכה, מי שלוקח את הזרע לזרוע. אבל בסוף זה בו יבוא ברינה, נושא על אומותיו. נכון, בזריעה היה פחד. הנה אני זורע, שמתי פה עכשיו, לקחתי חיטים שיכולתי לאכול אותם, וזרעתי אותם באדמה. שמתי פה 2 טון חיטה על השדה הזאת. מי יודע, אולי זרקתי את זה לאיבוד, גם עבדתי קשה לחרוש, גם שילמתי כסף על החיטה, ואולי חלילה לא ירד גשם והכל ילך לתימיון. נכון, שהוא הולך לזרוע אז בדמעה, אבל אחרי שהכל צומח, ומשתי טון חיטה נהיה לו 200 טון חיטה, אז בוא יבוא ברינה נוסע על אומותיו. נכון, בעולם הזה רבותיי היה קשיים, היה דמעות, היה בלבולים, זה עכשיו. אבל למעלה זה בוא יבוא ברינה נוסע על אומותיו. רבותיי, צריכים לעמול בעולם הזה ולדעת, לא צריכים אנחנו להגיע למצב של למות על קידוש השם, חלילה, לחיות על קידוש השם. בורא עולם יהיה איתנו, נזכה אותנו בעזרת השם יתברך, להמשיך לקדש שם שמיים ברבים, לא עמוד כי יחיה ואספר מעשיה, לספר מעשיו של הבורא יתברך. רבותיי, ברוך השם, אני רוצה להגיד לכם, ברוך השם, משתבח שמו לעד, רואים ממש שברוך השם הארגון שלנו הולך ועולה, ברוך השם, בן פורת יוסף, יודע איזה הפצה, הנה עכשיו יצא עוד, ברוך השם, הוצאנו מלאכת מלבן וגוזז, מלאכת יוסף. ויש לך פה הליכות יוסף, יצא חדש, תראו איזה יופי. יש לך פה, יש לך ברכות השחר, יש לך קריאת שמע על המיטה, יש לך תיקון חצות, כל כך יפה, הכל מאויר, הכל כל כך מושך עין, מי שרוצה יכול לקנות את זה במחירים השווים לכל נפש, אפשר להזמין את זה בדרך הטלפון שלנו 03-90-913-13, להתקשר, להזמין, מי שרוצה. רבותיי, יש לנו אתר חדש, ברוך השם, סייעתא דשמיא, עלה לאוויר אתר חדש.
האתר האינטרנט הקודם שלנו היה כבר אלטזכן, מה שנקרא. ועכשיו עשו אתר כל כך יפה, כל כך משודרג, מי שיראה אותו, ואפשר לעשות שם ממש עם, עם הכפתורים, כפתורים הבאים מארץ כפתור. יכול ללחוץ ולהגיע לחנות של הישיבה. ספרים, דיסקים להזמין. אתה יכול לעשות פדיון נפש דרך הכל בקליקים. פדיון נפש, אתה רושם, זה מגיע אלינו. יש לך פרטי אשראי, הכל בתוך המחשב, הכל בשניות. העולם משתגע היום, זה לא להאמין מה שנעשה. הכל, אתה לוחץ ונגמר. אמר לי השבוע, יושב ראש המועצה הדתית, עשינו משהו חדש בשביל להקל על הזוגות הצעירים שבאים להתחתן. אתם יודעים, כל פעם הולכים להתחתן, צריך ללכת שני בני הזוג למועצה הדתית. וצריך להביא עדים, שעדים עדי רווקות. אמר, הכל אתה עושה בזה. נכנס, השם שלך, השם שאלה, תעודת זהות, שניים שמעידים עליכם, לא צריכים לבוא לשם. עושים ככה, תראות. העולם שלנו, את אנשים לא יזוז, הוא לא יצאו מהבית, אנשים שיהיו ככה. לא זזים. תבח שם עולד, נהיינו בובות. לא להאמין, בית משוגעים נהיה העולם הזה. אז מה? פילה פלאות. אז הנה אנחנו גם כן, רבותיי, אדם יכול, מה שהוא רוצה, הרצאות, הכל, הכל, בתוך האתר, רבותיי, ושמנו שם, ברוך השם, גם כן, קו של הרצאות של, שלי גם כן, וגם של הרב חוטה בנושא ההלכתי, וגם עוד רבנים, הרב רפאל אוחיון, ודרשות של הרב שמואל, ועוד, כאלה שיש דרשות של מרן הרב עובדיה, שתבח שמו לעד, ממש עשיר. יש לנו היום, ברוך השם, אפשר ממש לומר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, השתבח שמו, תמיד צריך להגיד תודה. אבל ברוך השם, מי שרואה את האתר, אני ראיתי אותו, אני ממש התפעלתי, או שאני מבין יותר מדי באתר, אני לא מבין בזה יותר מדי, אבל מה שראיתי, אני רואה שזה ממש, אפשר לעשות עם זה פעולות נפלאות, ובסייעתא דשמיא, לכן אני אומר, רבותיי, שכל אחד יכיר את האתר, גם לעצמו וגם לחברים, ולומר להם שאפשר לעשות עם זה ככה כל מיני הזמנות וכל מיני דברים, וזה נפלא.